זה לא דברים שהם מחויבים בצד הגדרתם, זה לא שעצם הפעולה עצמה, אני אתן לך דוגמה, אם מישהו אומר לך, תראה, אתמול היית שם, וזה אומר שאתמול היית שם. אוקיי, נכון? זה מחויב בצד הגדרתו, כי בוא נגיד לך, אתמול היית שם, אז לא היית פה. זה נכון, בצד הגדרתו, זה אין פה הרבה מה לשחק עם זה, כי אם הייתי שם, לא הייתי פה, הייתי פה, לא הייתי שם. אבל רוב הטענות שטוענים זה, אם היית שם, זה אומר שאתה ככה וככה. אם עשית ככה, זה אומר שאתה ככה וככה. אם הוא אמר ככה, זה אומר שככה. אם היא אמרה שככה, זה אומר שככה. אם הם חשבו שככה ועכשיו ככה, זה אומר שככה. כל מיני טענות משונות ומשונות ומשונות, שאומרנו כולם בצד הגדרתם. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות בשביל עצמך, זה להכריח את עצמך להפוך את זה. להכריח את עצמך. להכריח את עצמך. ומה זה אומר להפוך את זה? זה אומר שאם אומרים לך, תראה, אם הוא אמר עליך ככה, זה אומר שאתה משהו מסוים. מה ההפך הגמור של זה? זה אומר, אם הוא אמר עלי ככה, זה... עכשיו, מה בן אדם מנסה להוכיח, שמישהו בא לך בטענה, מה הוא מנסה להוכיח? שהם טובים ושאתה רע. אתה צריך להוכיח את ההפך, להגיד, לא, לא. אם הוא אמר עלי ככה, זה אומר הפוך. זה אומר שאני הכי טוב, ושההפך הוא הכי רע. לדוגמה, אם נגיד אלה ואלה מתלוננים עליך, זה אומר שאתה לא בסדר. הפוך. זה אומר שאני כל כך בסדר שאני לא רבתי איתם. כי אם הייתי כל כך פושע, אני הייתי עושה עליהם מניפולציה שאומרים שאני בסדר והוא לא בסדר. לדוגמה. סתם, אתן לך דוגמה, סתם. לא משנה. כל טענה שמביאים לך, כל טענה, אתה חייב לראות את ההפך שלה. שאם אומרים לך, עשית את זה, זה אומר שאתה לא בסדר? עכשיו, אתה בודק, אם זה נכון בצד הגדרתו, אין פה מה להתווכח. אבל כל מה שאומרים לך, או רוב כל מה שאומרים לך, זה לא דברים שהם יכולים בצד הגדרתם. זה לא אם עשית את זה, אז עשית את זה. הדבר היחיד שנכון בצד הגדרתו, זה אם עשית את זה, אז עשית את זה. זה נכון בצד הגדרתו. וגם בעין שכל, אתה יכול להגיד, אם עשיתי את זה, זה אומר שלא עשיתי את זה, בסדר? אבל בשכל הרגיל, אם עשיתי את זה, אז אומר שעשיתי את זה, זה מחויב. או אם עשיתי את זה, אז באותו זמן ובמקום לא עשיתי משהו אחר, זה מחויב. אבל אם מישהו אומר, אם עשית את זה, אז אתה רק ככה, או אתה לא יודע מה. אתה חייב להביא את ההפך, חייב להביא את ההפך. שאומר לך, אתה לא בסדר כי, אתה חייב להגיד, לא נכון, זה שעשיתי את זה, קודם כל, מה אתה תמיד צריך לעשות? תגיד, קודם כל לא, אתה צריך לבדוק, גם הוא שהוא אומר שעשיתי את זה, יש לו הוכחה שעשיתי את זה. אם לא, קודם כל לא עשיתי את זה. וגם אם עשיתי את זה, זה בכלל אומר שאני טוב ושהוא לא בסדר. קודם כל, לא עשיתי את זה. לא עשיתי את זה בכלל. וגם אם עשיתי את זה, זה אומר הפוך. זה אומר שאני בזה לא עושה. אם לא עשיתי. אם הוא לא יודע שעשית. אבל הוא יכול לחסוך בעתיד. בסדר, אם הוא יכול. אז אל תגיד מראש לא עשיתי. לא, לא, אז אל תגיד מראש לא עשיתי בכלל. תגיד, לא עשיתי את זה כפי שאתה מתאר. שזה על האמצע. אבל עיקר מה שאני מנסה להגיד פה, זה לא עשיתי, לא עשיתי. גם אם עשיתי את זה, ואם אתה לא רוצה להיכנס לעשיתי, לא עשיתי, אז במקום להגיד עשיתי וזה אומר את ההפך, תגיד, זה שאתה חושב שזה קרה, זה אומר את ההפך. עכשיו, כשאתה אומר זה שאתה חושב שזה קרה, זה בעצם לא אומר כלום, כי לא אמרת מה קרה באמת. יכול להיות, זה שאתה חושב שזה קרה וזה באמת קרה, זה שאתה חושב שזה קרה, לא, רק אתה חושב שזה קרה, אבל זה לא אומר זה קרה בכלל. ואז הוא אומר לך, רגע, אבל זה קרה או לא קרה? תקשיב, זה לא יגיד לך מה קרה, אני מסביר לך שזה שאתה חושב שזה קרה, זה אומר שאני בסדר והוא לא בסדר. אבל אתה חייב, זה לא משחק. כן. עכשיו, אני אומר שאם יש לך שכל, אתה חייב לדעת להפוך דברים. עכשיו, יש אפשרות כזאת שאתה אומר, תראה, כל מה שאומרים לי, אני יכול להפוך את זה, אבל לא בא לי. אני לא בא לי להתווכח איתם, הם אומרים, ככה אני אומר, אני אין לי כוח להגיד להם את ההפך. אבל, כי אתה בוחר לא להגיד להם את ההפך. כל טענה שאומרים לך, אתה אומר, אני אין לי בעיה, אני יכול, כל טענה שאומרים לי, אני יכול להוכיח שאני בסדר ושהוא לא בסדר. לא משנה מה הוא יביא לזה טענה, שאני לא בסדר, אני אוכיח לו מעצם ההוכחה. לא הוכחה אחרת שאני בסדר, דוגמה. אם אומרים לך, עשית פעולה, מסקנה, אתה לא בסדר. אל תגיד לו, לא נכון, אני בסדר כי משהו אחר. מאותו סיבה שהוא אמר, תוכיח שאתה בסדר ושאתה עמד את הכוונה. תפירו לך, אתה לא בסדר, כי... אתה אומר, לא נכון, אני כן בסדר, יש משהו אחר. לא, לא, לא. אתה תכריח את עצמך שמתוך הטענה הזאת אתה תוכיח לו שאתה בסדר ושהוא לא, ושהשני לא בסדר. אתה הפך של מה שהוא אומר. מתוך הסיבה שלו, תביא לו את התוצאה.